מכירים את האמירה שכסף עושה כסף והעשירים מתעשרים? בואו תשמעו איך הבנקים עוזרים להם בזה. הריבית במשק גבוהה, הכי גבוהה שהייתה פה בעשור האחרון. מה זה אומר? שהחזרים על הלוואות ומשכנתאות, למשל, זינקו משמעותית. כולכם הרגשתם את זה בכיס. אבל זה גם אומר שאם החלטתם לשים כסף בפיקדון בבנק, תקבלו תשואה הרבה יותר גבוהה. אם לפני 3 שנים הייתם סוגרים כסף בפיקדון בכל בנק, הייתם מקבלים תשואה עלובה, ממש כלום, 0.000 משהו. לא שווה את המאמץ. אבל עכשיו, כשהריבית למעלה, אתם אמורים לקבל תשואה יפה על הכסף שלכם. אם אתם עשירים, כמובן. למה זה ככה? אני זוכר בתור ילד שהייתי נכנס עם אמא שלי לבנק, והיו בסניפים מדרגות יפות כאלו עם שטיח אדום לקומה השנייה. שאלתי את אמא שלי, מה יש שם למעלה? והיא אמרה, oh, זה ללקוחות שיש להם כסף בחשבון, לקוחות מועדפים. וזה באמת ככה. אבל היום הם מקבלים הרבה יותר משטיח אדום. אם אתם לקוחות רגילים ותעבירו כסף לפיקדון קצר מועד של עד 3 חודשים נניח, תקבלו את הריבית הממוצעת למשקי בית בין 1.8 ל-3.18%. אבל אם הבנק חפץ בעיקרכם והגדיר אתכם לקוחות פרטיים או עסקיים, אז תקבלו ריבית של בין 4-5%, כמעט פי 2. והפער בולט גם בפקדונות לטווח ארוך, שם תקבלו כבני תמותה ריבית שהיא 63% מגובה הריבית המקסימלית שבנק ישראל מאפשר להעניק לפקדונות. ואם אתם לקוח שנחשב עסק גדול, המספר הזה יתאפס ל-94%. הפער בין הלקוחות נוצר כי לטענת הבנקים, לקוחות עמידים מייצרים להם יותר הכנסות דרך אשראי שהם צורכים ודרך פעילות בשוק ההון. הלקוחות האלה גם מתוחכמים, לא פריירים, ויכולים להשוות בין ריביות בין בנקים, ולכן הבנקים נאלצים להציע להם ריביות גבוהות יותר כדי לשמר אותם. על פניו, הבנקים טוענים לפעילות עסקית לגיטימית, לשמן את הלקוחות הרווחיים ביותר ולשמור אותם ואת הכסף שלהם קרוב. מותר להם. אבל מהצד השני, אם מסתכלים על רווחי הבנקים עצומים, יותר מ-24 מיליארד שקל בשנה שעברה, אפשר היה לצמצם ולו במעט את הפערים האלו בין הלקוחות שיש להם לאלו שפחות.